טוב, עכשיו אנחנו נשוחח עם איריס חיים, שסיימה לשבת שבעה על יותם הגיבור. וואו. יותם הוא באמת, יותם הוא באמת גיבור, ומי שעקב אחרי איריס ושמע איך היא מספרת על הבן שלה ובאיזה אהבה, היא כל הזמן אמרה, והיא כל הזמן ידעה שהבן שלה יוכל לעבור את השבי, והוא עבר את השבי, והוא הצליח להימלט. לברוח מהשבי. תראה איזה גבורה. הוא הצליח במשך כמה ימים לשרוד, לשרוד שם. בשטח וזה... שלשרוד בו זה כמעט בלתי אפשרי. זה וואו. ובאמת מדהים. אני חייב גם להגיד לך שלום איריס. שלום. אהלן. אני חייב להגיד לך שיותם היה חלק מקהילת המטל הישראלית, והבן שלי בר הוא גם חלק מקהילת המטל הישראלית. וואו. שמה זה? תסביר לאנשים, גם אני לא יודע מה זה. מוזיקת מטל, זה מוזיקאים שמתעסקים במטל. זאת קהילה יחסית קטנה ומאוד מאוד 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 מגובשת, שנפגשת בכל מיני מועדונים ועושה חבר'ה מדהימים אחד אחד, והבן שלי הוא גיטריסט ויותם היה מתופף, והם לא הכירו באופן אישי, אבל יצא להם להיות בחברה משותפת לא פעם. וואלה. והוא גם סיפר לי עליו דברים מדהימים, א', מבחינה, קודם כל, איזה בן אדם מדהים הוא, וגם איזה מתופף. וואו. זאת אומרת, זה, ואני רוצה להגיד לך שהבן שלי הוא על הרצף האוטיסטי, אז הוא, יש לו את הדרך שלו להתמודד עם, עם כל המצב הזה, ואחת הדרכים שלו היא קצת להדחיק את מה שקורה. והיום הכי קשה שהיה לנו במלחמה היה היום שבו יותם נהרג, כי זה משהו שהוא כבר לא יכול היה... הוא זיהה אותו? בטח, מה זאת אומרת? מהרגע שהוא נחטף והקהילה שם הייתה, ניסתה לארגן... מה קהילת המטל? קהילת המטל, הם ארגנו אירוע לכבודות שהוא היה שם, ועכשיו הם דחו אותו, הם עשו את זה אירוע זיכרון, ואז ככה שלאורך כל התקופה, מכל החטופים אנחנו ידענו תמיד מה קורה, זאת אומרת שיותם שם ו... והיום שהוא נפל היה קשה, קשה, קשה מאוד, מהימים הקשים שלנו. זהו, רציתי שתדעי את זה. וואו, ממש מרגש, באמת. כן, וואו. כן, כן. איריס, עברת שבוע, עברת 70 וכמה יום עצומים, כמו סרט, וגם עברת שבוע של... ראיתי אותך השבוע, זה קצת קשה כשבאים כל כך הרבה אנשים, נכון? ובאו אליכם המון המון אנשים, זה קצת קשה להחזיר. המון, המון אנשים, המון לא ציפינו לדבר כזה. כי לא היה לך מה לעצמך. אתה ראית בעצמך, אי אפשר היה להתקרב אליי. כן, אני ככה עמדתי בצד, כי אמרתי, אני לא יכול להתקרב אליי עכשיו, אני רואה איך אנשים הם... הם באים בטוב, אבל הם באים להתקרב, ואתה יודע, הם באים להתחזק, זה מדהים. כן, אבל היא צריכה גם אנרגיה בשביל לחזק אותם, היא צריכה גם את הזמן לעצמה, אתה יודע, זה צריך לנשום רגע. תגידי... אז אני, כן, חשבנו בדיוק עכשיו, אנחנו חוזרים מהבית אלמין, ודיברנו על זה שזאת הייתה שיבה ציבורית, בעצם לא הייתה שיבה פרטית, והבנתי במהלך השבוע, פחות ככה, שישה ימים האלה, ש... הגיעו אלינו באמת אנשים מכל קצוות הארץ, וזה היה מאוד מאוד מרגש, כי בעצם יותם נגע בכולם, והיו אנשים שהגיעו מרמת הגולן, וכובשי כיפות סרוגות, ואנשים חרדים, וחילונים גמורים כמוני, וממש מקצות הארץ, מכל קצות הארץ, אנשים, מקומות שאני בכלל לא יודעת איפה הם, שלא ידעתי שהם קיימים במדינת ישראל, וזה מדהים, וזה ידים אותנו, ואני פשוט, זה חיזק אותי מאוד. זה נכון, זה לא היה דבר פשוט, אבל הבנו מתוך השיבה הזאת, שאנחנו א' כבר, אנחנו לא אנשים פרטיים. כן. ושהשבעים יום האלה שאותם אפשר לנו, שהוא נשאר בחיים כדי שאיזשהו מסר שעובר דרכנו יגיע לעם ישראל. כן. מסר שהנה, ראינו אותו בשבעה. אנשים דיברו איתנו, אנשים באמת ש... בחיים אני לא הייתי נפגשת איתם, והם לא היו מכירים אותי, אם לא היה הסיפור של יותם. ונגיד עוד דבר, שמעבר לזה שאנשים באו לשמוע על יותם, ולראות שאני דבר, שאני אדם אמיתי, ולא משהו שהמציאו בטלוויזיה, אז היו שם דברים נורא נורא מרגשים, כמו אנשים שבאו, כמו שעכשיו שאתה אמרת, וסיפרו לי על הילד שלהם, יש לי גם ילד שקשה לו, גם מתמודד, וגם הוא מוזיקאי, וגם הוא, וכל מה שאמרת ב-70 ימים האלה כל כך חיזק אותי בתור אימא. ואנשים כמובן דיברו על סיפור עם החיילים,
היו מסרים מאוד מרגשים מהאנשים שבאו, וזה היה במאות. ולכן זה גם מאוד חיזק אותי, כי אני בסוף אדם טיפולי, ומהות שלי בחיים שלי זה לטפל באנשים. את, אם הבנתי נכון, את בעצם אחות שמטפלת באנשים בסוף חייהם. אחות פליאטיבית. נכון, אחות פליאטיבית, אני מטפלת בסוף החיים. את, העיסוק שלך במוות הוא, זה חלק מהחיים. לגמרי, ואני חושבת שגם זה באיזשהו מקום. תגדיר את זה כעיסוק בפרידה. עיסוק בפרידה, נכון. עיסוק בפרידה, עיסוק בקבלה, עיסוק בהבנה שיש דברים שקורים. את חושבת שזה אי אפשר להגיד את זה אפילו, הכין אותך, אי אפשר להגיד את זה, אבל זאת אומרת, זה עוזר לך בהתמודדות? מאוד. כן, אה? חד וחלק, מאוד. יש דברים שהיום... שאני רואה שכבר עוד עוזרים, אני מרגישה שעשיתי תהליך מקוצר כזה של חמשת שלבי האבל ואופסקופ. ובאתי להשלמה, זה לקח כמה ש... לקח לנו בערך 36 שעות לעבור מה... מהר מדי, הייתי אומר. אולי תצטרכי עוד לחזור, אתה יודעת, לעשות עוד תהליך עם ה... בתוך התהליך. הכל תמיד יחזור, אתה יודע, אבל אנחנו מאוד חזקים בסיפור הזה של קודם כל מסרים שאותם... השאיר בכל מיני צמתים של החיים שלו, שקשורים בסוף החיים, שקשורים במוות, ובתובנות שלנו מזה שאותם בעצם יצא כגיבור. ממש. אמרת קודם נפל, וזה ממש ככה. כן, הוא נפל, מה זאת אומרת? הוא נלחם שם על חייו. הוא נלחם. הוא גיבור בכל כך הרבה היבטים, זה... אנחנו הרי מבינים בסוף שהם נמלטו מהמחבלים באיזושהי דרך. וברגע הזה שאתה יוצא מהחושך, להבין שאתה בתוך אזור קרב, להבין שאתה בתוך מלחמה, ובאיזה רמת סכנה, להבין שצריך להתארגן, וצריך למצוא אוכל, וצריך לשרוד את הימים, וצריך להשאיר אחריך אותות, ולמצוא את איך לכתוב את זה, ומה לכתוב, ולהבין שצריך לכתוב סדינים, על סדינים לבנים. לבנים. זה לא, זה לא, ולהבין שצריך להוריד חוצות. לא, וגם, ולמצוא איך לכתוב. זה לא, זה גבורה, גבורה שהיא... גם אף אחד לא הכין אותך, ואף אחד לא לימד אותך אי פעם בחיים. בטח לא אחרי שאתה יוצא מ-70 יום, שאתה לא בתוך התודעה הזאת. זה משהו... הגיעו אלינו חיילים, לחיילים באופן כללי, הגיעו לשבעה, קצינים, מפקדים, אנשים שאמרו אותם, שהם כחיילים גיבורים, שנמצאים עם נשק ורימונים וחגורות וכל זה, הם לא היו מעיזים לעשות את מה שיותם עשה. לא, צריך אומץ אדיר. אבל את אמרת, אתה יודע, אני דיברתי עם מיריס בימים שרצינו וקיווינו וחיכינו, והיא אמרה כל הזמן, אני מכירה את הג'ינג'י הזה, הוא יודע להתמודד. הוא ממש ידע להתמודד. ואמרתי לה, אבל איך את יודעת את זה? היא אומרת לי, אלדד, הוא יודע להתמודד. הוא התמודד במצבים מאוד קשים. הוא מוכן למצבים מאוד קשים. תשמע, איך שלא מסתכלים על זה, הוא ברח משבי החמאס. הוא ניצח, בוא נגיד שזה כאילו ניצח. הוא ניצח את האויב, הוא ברח מהשבי של החמאס. זה דבר מדהים. לגמרי, הוא היחיד. כן. הוא ושניים החברים שלו, כן, כן, ביחד. לא, זה גם להיות בתוך קבוצה ולדעת להנהיג ולדעת להיות מונהג, כי אתה צריך להיות בתוך קבוצה, יש רגעים שאתה מנהיג, זה בכל זאת... ולשרוד, הישרדות. כמה ימים שזה ימים שאתה לא יודע אם אתה יכול לישון או לא לישון, תגידי. אבל את בן אדם מאוד מואר, ואת מהרגע הראשון זיהית איזשהו תדר, ואת בעצם אומרת שהמפגש עם האנשים בשבעה חיזק את התדר שאת היית עליו קודם, וזה לא סתם, זה לא סתם שאנשים רצו לדעת שאת אמיתית, כי אנשים נמסים מול דבר אותנטי, זה מנצח כל דבר, ולכן הם רצו לבדוק שזה אמיתי. גם לבדוק וגם להמשיך, להגיד לי, המסרים של כל האנשים, באמת כולם דיברו באותה שפה, באותם מילים, בלי להתכונן, בלי להכיר אחד את השני, זה מה שהדהים אותי, שבאו באמת מכל קצוות הארץ ומכל ה... אני כבר לא רוצה להגיד שיש מגזרים, כי אין מבחינתי שום מגזרים. כן. כל האנשים שבאו אמרו את אותם דברים, תמשיכו לדבר את הדברים הטובים שאת אומרת. כן. זה מה שאנחנו רוצים לשמוע. אני חושב שבאיזשהו מקום, אני יכול להגיד את זה מעצמי,
בתוך כל הסיטואציה המטורפת שאנחנו נמצאים בה, ומי שיש לו ילדים, נאלץ להתמודד עם השאלות של מה אם זה היה קורה לי. עכשיו, איזה אבא שקול הייתי רוצה לראות, זאת אומרת, להיות. אתם יודעים מה אני אומר? זאת אומרת, איפה אני, באיזה מצב אני הייתי רוצה להיות אם חס וחלילה זה היה קורה לי, ואני חושב שאת סימנת בשביל האנשים את איזשהו משהו שכולנו, זאת אומרת, אם חס וחלילה זה היה קורה לי, הייתי רוצה להיות כמוך. מבינה, זאת אומרת, בתדר שלך. היה אתמול בחור שאמר, עמד ואמר את זה, בדיוק את המילים האלה, הוא אמר, אם, אני לא יכול לדמיין את זה, שזה יכול לקרות לי, אבל אם זה יקרה לי, אני רוצה להסתית ממה שיש לך. בדיוק, אז אני חושב שמפה החיבור החזק אלייך. כן, אני עקבתי אחרי, הרי אנחנו לא הכרנו קודם, ואני עקבתי בהשתאות, כי אני גם אמרתי באיזשהו מקום פומבי עלייך, אמרתי, איריס, היא עמדה בכל כך הרבה מבחנים, שאני חושב שאני לא הייתי עומד בהם. ואז אמרתי, בסוף היא כמוני, היא חילונית, היא מגיעה מהמרכז שמאל, היא לא הצביעה על הממשלה הזאת, היא לא הצביעה על ראש הממשלה הזאת, אז היא נקלעת לסיטואציה ש... מהרגע הראשון היא מבינה שזאת ההנהגה וצריך ללכת אחריה. מהרגע הראשון היא מבינה שהילד שלה וכל הילדים האחרים זה אותו דבר. זה בסוף זה אותו דבר. גם החיילים. לכן זה כל כך נגע בי שדיברת ככה על החיילים. זה בסוף זה הילדים שלך, זה אותו דבר. לגמרי. ובסוף שאת מבינה שהחיים הם מורכבים, ושלפעמים בחיים הסוף הוא לא כמו שמקווים, ואת מקבלת אותו, זה משהו שמאוד מאוד נגע בי. כן. זה משהו שמאוד... תגידי, מה את חושבת ש... אני לא שואל אותך ברמה של מה תעשי ואיך תעשי, את צריכה לסגור את, את הכאב שלך ואת האבל שלך, אבל מה המסר שאת חושבת ש... שאנחנו צריכים, מה התדר שאנחנו צריכים להחזיק בו אחרי מה שראית בשבעה ימים האלה שהם אוששו לך את התדר שבחרת להחזיק בו קודם? כשאת אומרת שהם מגזרים ושאין זה, מה זה אומר הדבר הזה? מבחינתי, המסר כרגע מבחינתי, וגם שאני יכולה להגיד רק בשם בעלי אולי, אבל שאנחנו מאוד רוצים להמשיך את הנושא הזה של להוריד את החומות והמחסומים, בין מה שהיה נקרא כל מיני ימין שמאל, דתיים חילונים, אשכנזים ספרדים, כל הקטלוג הזה שהיה פה והפרדה, אני אעשה דברים, אנחנו נעשה, אנחנו לא יודעת בדיוק מה, אבל ברור שבתקשורת תמיד אני אדבר על זה, וכשהייתי בשבעה, הגיעה משפחה שזה אנשים שבאמת פעם, אני יכולה להגיד שפעם היו חברים שלי, וזה אחד מהמשפחות של חטופים, שדווקא חזרו להם בני המשפחה. ותוך כדי שהם שמחים ועולזים אצלי בשבעה, הם הולכים, הוא מודיע לי, הוא אבא שהוא בדרך להפגנה. אומרת לו, מה? על מה יש לך להפגין? כאילו, חזירו לך את הילד, כי מה אתה... מה זה קשור, הוא אומר? מה זה קשור? ולי זה היה קשה, מאוד קשה לשמוע את זה. וואלה. זה חידד לי עד כמה עדיין אנשים לא עושים את הקשר בין מה שקורה להם בפנים לבין זה שבמקום להגיד תודה לממשלת ישראל שחזירה לו את הילד. הפוליטיקה מנצחת בסופו של דבר. לא, אבל אני אומר, הפוליטיקה מנצחת גם את זה. את יודעת מה הטיעון שלהם? הטיעון שלהם זה אתם הפקרתם את הילד שלי, אז ברור שאתם צריכים להחזיר את זה, זה המובן מאליו. נכון. אז אני אגיד לך מה אני עונה לאנשים האלה, אני לא מתווכח אף פעם, כי זה הרגשה אישית, אבל אני אומר, ובכל זאת הילד שלך חזר. הוא חזר. קרה לך את הקסם הזה שהילד הזה חזר, זה לא דבר שאפשר להתעלם ממנו. נכון. ולפעמים מי שאחראי על הקלקול, אם הוא מצליח לתקן את זה במקרה האישי שלך, אז לך קרה נס אישי. שתהיה קצת חמלה גם כלפי הסיטואציה הזאת. קצת חמלה, בדיוק. חמלה, אפילו לא הודיה. קצת חמלה כלפי הסיטואציה הזאת. נכון. אני אגיד לך, אני חושב
ומה שאצלך למשל רואים שלא קיים באופן מבחינתי אצילי כל כך, זה כעס. ואני חושב שאנשים, גם אחרי שהילדים שלהם חזרו, הם עדיין מחזיקים איזשהו כעס שלא מצליח להתפרק מהם. ואיך את בעצם... איך פורקים את זה? כן, איך את... אני לא בטוח שהייתי יכול לפרק את הכעס. איך את מוצאת את עצמך בלי כעס? אני לא, אני באמת חושבת שמה שקורה לי זה קצת לא טבעי, כי הכי, הכי אוטומטי והכי נורמלי זה במצב כזה לכעוס, אבל אצלי זה לא עולה ככעס, באמת לא יודעת, אני באמת באמת לא יודעת, משהו מאוד מעל ה... אולי שנים של באמת איזושהי הכנה עם העבודה, ושבאמת מוות זה חלק מחיים, ומשר מצאתי את הסיבה, סידרתי לעצמי עוד פעם, יכול להיות שבעצם הכעס של האנשים... במצב הדומה לשלך הוא בעצם בסוף, בסופו של דבר, כעס על, על המוות שבא וחטף. ואצלך אין כעס על המוות, כי הדרך שלך שהתמודדת לאורך השנים עם המוות נקטע את, את המוות מהרגשות האלה של כעס? אני חושבת שקודם כל אני לא סוקט באשמה, ואז גם זה לא קורה את הכעס, כי כשאתה מאשים אתה גם כועס על מישהו. כן. אתה צריך למצוא אשם ואז אתה כועס על משהו. כן. כי הסקס הוא לא סתם, הוא כועס על משהו, על מישהו. ואני לא יודעת באופן טבעי, אני לא מחפשת את השם, כי אני אומרת, זה לא קשור למישהו או למשהו. זה משהו שקורה. זה יכול לקרות, וגם יכול להיות, אם אני הולכת יותר לרוחניות, ואני כן אדם מאוד רוחני, אני אומרת שבמקרה הזה יש לי גם איזה הסדר רוחני שמה קרה פה, שאותם בחר לצאת כגיבור מהעולם הזה, ו... תמיד הוא יזכר כגיבור, כן. הוא לא התגייס, הוא התגייס, והיה מעט מאוד זמן בצבא, והוא מאוד מאוד התבייש בזה, שהוא לא היה חייל גיבור, ועכשיו הוא חייל גיבור, יותר גיבור אפילו מהרבה חיילים, ולכן יש פה באמת הרבה דברים מאוד מאוד רוחניים, שאני יכולה לפגוש אותם, והם נותנים לי את הנחמה, אז אם אני, זה נורא נורא קשה שהבן אם אני לא, לא אבל יש לך גם משהו שרואה את הקולקטיב. נכון. זה מאוד מאוד חזק, זה לא רק רוחני. את בסוף, את הבנת שבתוך הסיטואציה הזאת, עם כל המחיר הנורא שאת משלמת כי הבן שלך נחטף, תוך כדי התהליך הזה שהבן שלך נחטף, את הסכמת לראות את הקולקטיב, את הסכמת לראות את הצד השני. אבל אתה יכול לראות את זה? רק אם משהו בך משוחרר מהמקום של הכעס, אז אתה יכול לראות את זה. אצלה יש קודם את המשוחררות מהמקום הזה של הכעס, ואז היא יכולה לראות מיליון דברים. אז אני שואל את עצמי, את מדברת על רוחניות, אני אלך איתך עוד צעד קדימה, אני אשאל אותך שאלה שתשמע קצת מטורפת אפילו, מבחינת אנשים מסוימים. את מאמינה בגלגול נשמות? זה לא גלגול נשמות, זה נשמה שמגיעה, אני מאמינה בנשמות. אוקיי. זה, אני מאמינה שאני יודעת בעצם שהנשמה היא דבר אינסופי. לכן יותר קל לך להיפרד מהגוף, הבנתי. זה מה שאני מחפש, את ההבנה, כן. והרסיס של הנשמה שבא לעולם הזה, לעבור איזשהו תהליך של לימוד, זה גם בא ללמד אותנו משהו בעולם הזה. הוא למד בעצמו משהו, השלים משהו. ולי יש את התודעה הזאת של הנשמה, שזה לא הגוף, אגב, בהלוויה, אישית, אני באמת לא הרגשתי שאני קובר את הבן שלי, אני הרגשתי שרק, אפילו לא דמיינתי את הגוף שלו בתוך הארון עד כדי כך. וואלה, כלומר... היה משהו מאוד מאוד מעל כזה, וכולנו הרגשנו את זה, ש... כלומר, את באיזשהו מקום, מה שאת אומרת, הנשמה שלו השלימה את המסע שלה פה. כן. אני בטוחה בזה לא ב-100, אלא ב-1000%. מפה הכוח שלו. ואני בשלווה מאוד גדולה. מדהים. זה, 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 זה הכוח, אני חושב. תגידי, זה הכוח שאת משדרת. הוא לא, אולי באופן רוחני, הוא כן היה עד לדמות שלך שנוצרה פה, או שנחשפה לציבור, או שנחשפה גם לעצמך, כי זה, בכל זאת עברתי התמודדות שאת יודעת, זה, עד שבן אדם לא עובר מבחן, הוא לא יודע אם הוא יעמוד במבחן הזה. נכון. אבל מה ששיקפת זה יותם, זה הדמות שלו, שהוא אף פעם לא היה במסגרות, והוא לא רצה להיות בתוך מסגרת מסוימת, והוא... לא, הוא כן היה במסגרות דווקא. לא, הכוונה היא שהוא לא הכניס את עצמו למסגרת.
לתדמית, לתבנית. הוא היה בכמה מסגרות. לא, היה... הכוונה לתבנית. הוא לא היה בן אדם שהוא, את יודעת, יש כאלה אנשים שאת מסתכלת עליהם, זה, את אומרת, זה שכפלו את האנשים האלה. הוא לא היה יוצר. ויש אנשים שהם יוצרים, אז הם יותר פרי סטייל. כן. הוא אדם מאוד ייחודי. הוא היה מוזיקאי. בנשמה ייחודית מאוד, ש... עם הרבה מורכבויות, מאוד, המון המון מורכבויות, וכמו שאני אומרת, אנחנו מבינים, למשל, אמרנו שעכשיו כל חלק של המוזיקה, שמאוד תמך בו, והוא כאילו היה מוזיקאי ממקום מאוד מאוד גם כואב, של נפש מאוד מורכבת. אני יכולה להגיד שהדבר הכי, הכי מרכזי שאני עכשיו יכולה להגיד על אותם, זה שכל החיים שלו הוא מאוד נלחם, הוא נלחם ב... החיים שלו, הוא חייב להישאר בחיים ולהמשיך להתמודד עם הקשיים היומיומיים שלו, ובגלל זה ידענו שהוא ישרוד בשבי, כי בשבי בעצם הוא היה צריך באמת רק לשרוד, ובחיים האמיתיים הוא היה צריך לעבוד, הוא היה צריך... זאת אומרת, הוא היה שורד בנשמתו. כן, הוא ניצח. כן, הוא היה שורד בנשמתו. בעיניי הוא ניצח, אין פה בכלל שאלה, הוא צריך לצאת מהדבר הזה, זה בכלל... אז בכלל. הוא ניצח את החמאס. ניצח את החמאס, הם תפסו אותו, והוא ברח להם. את הרוע מוחלט, והצליח לשרוד. תגידי, איך את חושבת שהדרך הכי נכונה, לא במה תעשי, כי זה... גם אל תגידי עוד את זה, כי תני לעצמך לחשוב לאן את רוצה ללכת עם זה. אבל איך אפשר לעשות את הריפוי הזה בקרב קבוצת אנשים שמסרבת להניח את ה... את ה, את ה, את הנשק של מלחמת האזרחים שהיינו בעד השישי לאוקטובר. איך אפשר לשכנע אותם, כמו הבן אדם הזה שאמרת להפגנה, שהוא הולך להפגנה? איך אפשר לעשות את הריפוי הלאומי הזה, שאנחנו אנשים שונים, וכל אחד יש לו את המחשבות שלו ואת הדעות שלו, אבל אתם לא הבנתם שאנחנו משפחה? לא הבנתם שבאו לשחוט אותנו כי אנחנו יהודים? זה מה שהם באו לעשות. הם לא הבדילו ביני לבינך, שאנחנו הצבענו מרכז שמאל לאנשים שהם ימנים, לאנשים שהם מצביעים ביבי. הם לא הבחינו באף אחד בכלל. אפשר. אני מאמינה, קודם כל אני באמונה שלמה שזה יקרה. וזה יקרה מתוך העם למטה. זה לא יבוא מלמעלה. זה יבוא מלמטה. מתוך האנשים. זאת ההרגשה שלי, שיש הרבה, אני באמת, מכל האנשים שבא אמרו לי, אני באתי לבד, מחורה יש 20,000 איש, 2,000 איש, 3,000 איש, אנשים שבאו ומייצגים קהילות שלמות, שרוצות את היחד, כי מבינים שרק ככה אנחנו באמת, אחרת נכחד, ואותם קולות צועקים מפגינים, הם בסוף יהיו המיעוט, הם ידלדלו, זה מה שאני רוצה לעשות, אני לא יודעת באמת מה שאתה אומר, כאילו, מה אני אעשה, אבל זה יקרה. אני, בוודאות, אני חושבת שאנחנו, אני כחלק היום ממישהו שבאמת רוצים לשמוע את הקול הזה, אנשים מאוד רוצים לשמוע את הקול הזה, ותמיד יהיו את הקולות, אבל בסוף כל אחד מאיתנו, נגיד, שומע מישהו שאומר, אני הולך להפגנה, אז הוא אומר, טוב, תלך לבד, אני לא בא איתך. דרך אגב, גם אני, כשאנשים שאלו אותי, מה אני יכול לעשות איתם, כשהוא היה בשבי, איך אני יכול לעזור? אמרתי, אל תלכו להפגנות. זה מה שאתם יכולים לעשות בשבילי כרגע. ואנשים אמרו, מה שאמרת, אני הפסקנו ללכת להפגנות. וואו. למשל, דבר כזה. אז אני חושבת שכל כך צריך כל הזמן להמשיך לשמור על החיוביות והאופטימיות בעניין הזה. כי באמת יש לנו עם מדהים. ראינו את זה, אנחנו רואים את זה, וראיתי את זה בשבעה. כאילו, הכרת את העם, נכון? זה לגמרי. זה קיבלת זכות בשבעים, וכמה היום האלה כן. להכיר את עם ישראל. אני הייתי מנוס, אני גם בן אדם שהיה, גם בעוטף, יודע, היה לי את העסק הקטן שלי, הכרתי אנשים די דומים לי. כמו כולנו. סך הכל. כן. בדיוק. ופתאום הכרתי, ואני ומשפחה שלי, הכרנו אנשים מהממים, מדהימים, מכל הקשת. ואותם אנשים אמרו לי, אני איתך הולך, מה שתגידי, אני הולך איתך, כן, כן, אני חושב שיש בך, ובדרך שלך, יש משהו שהוא מעל לפוליטיקה, והוא מעל לכל זהויות, וכל פוליטיקת הזהויות, וזה, יש משהו בך שהוא כל כך אותנטי, שהוא מנפץ את כל התקרות זכוכית האלה שאנחנו תקועים אותם. אולי זה מה שצריך עכשיו. וזה אולי מה שצריך, והשאלה שאני שואל אותך, לסיור, לא, זה, האם את רואה את עצמך גם... עושה דרך בהנהגה. אל תעני. אל תעני. אני לא אתן לך לענות, כי אני לא אסכים
בתוכנית שאני נמצא בה, שירסו אותה. זה לא יקרה. אל תעני לאף אחד. לא, לא, אני קודם כל אין לי סיבה. אל תעני לאף אחד, כי את יודעת, הם ישר יתפסו את זה, וישר ישרשרו את זה, ויעשו זה, והם מחפשים את הכותרת. אני מושך את השאלה בחזרה. אנחנו לא ניתן שיסדרו בו בחיים. זה מה שהם רוצים לעשות. הם רוצים להוציא מהרעיונות, איריס חיים הולכת לפוליטיקה. לא יהיה לכם את זה. אני מושך את השאלה. אבל אני כן רוצה לענות משהו. יש הבדל בין הנהגה לפוליטיקה. בדיוק. נכון. אז בוא נעצור שם. בדיוק. יפה, יפה. אז זה מקום טוב לעצור. איריס, אני כל כך אוהב אותך. אני אוהב אתכם גם. מעומק ליבי. והבן שלי. ואני חייב להכיר את רביב. רביב זה בעלה. זה בעלך. ולחיות עם אור כזה זה לא קל. כן, לא קל. לא קל, כי יש לנו, אתה יודע, יש לנו את הרגעים הקטנים שלנו שהיא יותר מדי מוארת, אין מה לעשות. שבא לנו גם להיות בחושך קצת, אבל קשה. שהאור הזה מסנבר אותנו לפעמים. ואני בטוח שאת הכי הבנת את יותם, כי נראה לי שבחמישה ימים האלה לא היה לו וואטסאפ לדבר איתך, אבל אם היה לו וואטסאפ, אז הוא היה כותב לך, אמא, השתחררתי. כן, וואו. זה משהו. אני בטוח בזה. אני פעם מספר לכם ככה בארבע עיניים על כל התובנות שלי, אני בטח גם אכתוב ספר ואולי אדבר בצורה לא רק בתקשורת, אבל מרתק, מרתק, באמת, יש הרבה מה ללמוד. אבל זה משהו, זה מה שהוא רצה להגיד לך, אמא, I did it. ואני גם... I did it, אני ניצחתי את הדבר הזה. אני הבנתי את זה. ואני גם רוצה רק למסורך, הבן שלי ביקש למסורך בשם הקהילה, בשם כן... מי זה הבן שלך? תגיד את השם שלו. בר, בר. בר גולדשטיין, הבן שלי, בשם הקהילה, את אהבתם ואת את כאבם של קהילת המטל בישראל. אנחנו עכשיו היינו בקבר, ואספנו עשרות מקלות טופים, של אנשים שפשוט הניחו את המקלות. וואלה, ילדים מדהימים, מדהימים. אנשים שבאו להלוויה, ובקום פרחים שמו מקלות. מקלות תיפוף. כן, כן, הוא היה מתופף מוכשר מאוד. מוכשר בסצנה, דיברו עליו, כן, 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 לגמרי, לגמרי, לגמרי. והוא היה חבר בכמה להקות, הבן שלי אמר לי את השם של הלהקות, אבל זה שמות נורא מוזרים. איך, עוד פעם? פר ספור. תשימו ככה עכשיו, בשביל כל המאזנים. עוד פעם, עוד פעם. פר ספור. פר ספור, זה להקת מטל ישראלית. שאם בא לכם עכשיו ככה אנחנו משמיעים אותם, רגע, עכשיו את צריכה להגיד את זה ליוסי לאט, כי אנחנו אף פעם לא מבין מטל, כי הוא רוצה להעלות את זה עכשיו. טייטי. טי. אי. אי. אר. אי. אר. אס. אי. אר. אס. אי. יש להם שמות מוזרים. בי. אייץ. או. אר. אי. די. אייץ. בי או די? בי. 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 אייץ. H-O-R-E. O-R-E. יאללה, קדימה. מצאת אותם. תתכוננו, כי זה חזק, זה רעש. זה חביבי, זה מוזיקת מטל. מצאתם? מצאת? עם אי. או, הנה. איריס, איריס, אני אוהב אותך. לנפשו של יותם, איפה שנמצאת, אנחנו אוהבים אותך מאוד, התאהבנו אותך. אני חושב שהוא מרגיש את האהבה הזאת. התאהבנו בך מאוד מאוד מאוד. איריס, תודה. אוהבים אתכם, ביי חמודים. ביי ביי. ביי, תקשיב, זה מוזיקה קשוחה. איזה אישה. זה לא סתם מטל, זה הארדקור מטל. איזה אישה. נדירה. אישה נדירה. ואני חושב שהגורל יעד לה תפקיד מאוד חשוב בהיסטוריה של העם הזה. ובעתיד של העם הזה. ובעתיד. ואנחנו לא ניתן שימסגרו אותה עכשיו למקום שהם רוצים ישר להרוג אותה. זה לא יקרה. בדיוק, בדיוק. היא כזה אור, והיא כזה ריפוי. לפצע ולמחלה כל כך גדולה שיש פה, שאנחנו צריכים אותה כדי לחיות. אם כולנו ניקח ממנה, אתה יודע, פסיק, פסיק, כל אחד מהדבר הזה שהיא משדרת החוצה, אז אנחנו נבין שאפשר, אפשר, אפשר, אפשר להתגבר על כל הקשיים. טוב, הנה ההרכב של יותם, הוא המתופף כאן. יאללה, ביי.